ואדם מגיע שחסר לו משהו. למה באה התוכנה? מה, מי החליט שזה לא טוב? מאיפה זה בא לך? אני רוצה להרגיש טוב. מאיפה זה בא לך, ג'וק הזה? בגלל ששיקרת ומצאת ואתה כל כך... אתה כאילו סוג של השטן בהתגלמותו. לקחת משהו מושלם, אמרת, משהו שהוא לא טוב ולא רע, לא, אני אגיד שזה טוב וזה רע. מאיפה בא לך הרעיון הזה? איך בא לך הרעיון שאיבי לך כסף? עכשיו תסבור עד שתמצא מאיפה בא לך הרעיון. טוב, סתם, תקשיבו. אז אתה שופט, אתה גוזר, ואתה שוטר של עצמך. טוב, עכשיו תקשיבו, זה הסיבה שהמפתח לאושר עובר דרך שנאה עצמית. עכשיו השאלה היא כזאת, איך בן אדם יכול לשנות עצמו יותר? מה יכול לעזור לבן אדם לשנות עצמו יותר, אוקיי? אז מה גורם לבן אדם לשנות דברים? שהוא רואה את החסרונות שבהם, נכון? יפה. זאת אומרת, שאם אתה רוצה לשנות עצמך יותר, אתה צריך לראות את החסרונות שבך. אבל זה לא מספיק טוב. אתה גם צריך לשנוא את עצמך, ממש, לכעוס, לשנוא. אבל את מי אתה שונא בעיקרון? את מי שעושה לך רע, נכון? גם כדי לשנוא את עצמך, אתה בעצם צריך לראות שאתה עושה לעצמך רע. עכשיו, איך אתה יכול לשנוא את עצמך ולראות שאתה עושה לעצמך רע? על ידי שאתה מתחיל, מה לעשות? להאשים את עצמך. יפה. ככל שתאשים את עצמך יותר, ככה במילה תשנא את עצמך יותר, וככה ימאס לך מעצמך, ואז אתה תגיד את האמת, תקשיבו, האמת שאני אלוהים, אני מפסיק להעמיד פנים והכל בסדר ואין שום בעיה. זה לא חשב. אה? זה לא חשב. מה, זה לא קרה לך פעם אחרונה ששמת את עצמך, לא, אני מסך ואז אני לא יודע שאתה אלוהים? טוב, עכשיו ברצינות. כל מה שאמרתי עד עכשיו היה נכון, אבל עכשיו בוא נסביר את זה יותר. שאלה פה? כן. כאילו פה... כבר? מה? כבר? עוד לא אמרתי שום דבר. כן, אבל אני... כאילו מצד אחד, יש לי פה משהו שאני לא מבין כן. אותו. מצד אחד אני מבין שאם אני יוצר לעצמו רע... כן, אז איך רע? לא, כי הוא רוצה את זה. כן, מצד שני, אני יודע שאדם בפועל מרגיש רע. נכון? מה השאלה? לא מבין. לא, אתה כל כך מתוחכם. מצד ההגדרה, אני לא מבין איזה יכול להיות רע. אתה מתכוון לומר מצד ההגדרה של השכל. כן. מי יצר את ההגדרה של השכל? הוא שרצה שהוא יסבול, אמר, אוקיי, אנחנו נגדיר לך בשכל משהו, אז שגם לא תוכל להבין אותו. בשכל, אתה גם לא יכול להבין שאתה יוצר את הכל. כי אתה לא הכל, אז איך אתה יכול ליצור את הכל? מצד השכל אין שאלה, כי מצד השכל אתה גם לא יוצר הכל. אז אין שאלה איך זה שירה לך למרות שאתה יוצר הכל, כי בשכל אתה לא יוצר הכל. אבל... בוא לא נעבור נושא עכשיו. לא, זה באותו נושא, זה באותו נושא. אתה מכיר משהו שהוא לא באותו נושא? לא. לא, אבל מה... רגע, אז ההיגיון אתה אומר לי שזה... שמצד ההגדרה של השכל... היית נחוש למצוא את התשובה. אתה יודע למה אתה לא מבין את התשובה? אתה צריך להתחיל להאשים את עצמך יותר. אתה האשם שאתה לא מבין את התשובה. אוקיי, עכשיו בוא נמצא מה טוב בזה שבן אדם יאשים את עצמו. מה זה אומר להאשים את עצמך? אם אתה מאשים את עצמך, אז אתה גם הפתרון. מה זה פרקטית? או, יפה, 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 יפה. אבל איך תאשים את עצמך? אתה לא אשם בכל מה שקורה לך. מה השכל שווה דבר? נו? תחשבו בהיגיון. בכל פעם שקורה לך דבר רע, מה בן אדם עושה אינסטינקטיבית? מחפש את מי להאשים. למה רע לי? כי אני לא מוצא חניה. למה רע לי? כי השם מזורחת, מחממת. למה רע לי? כי אין לי. למה רע לי? כי יש לי. למה רע לי? כי הוא. למה רע לי? כי הם. כמו שאמר השיר, עד זה בגללו, או זה בגללם, או זה בגללם, וכל אחד זה בגלל מישהו אחר בכלל. נכון? יפה. הדרך אל האושר מתחילה בזה שכל פעם שבא לך ובא לך להרוג מישהו, בא לך לסחוף מישהו, את לוקחת את כל העצבים ומפנה אותם פנימה. אני עושה את זה. לא, אבל לא מספיק טוב. מה זה אומר? מפנה אותם פנימה, אבל לא למקום הנכון. מה זה אומר? להפנות אותם כלפי הרצון. כל פעם שרע לך, להגיד מי השם בזה שרע לי, הרצון שלי. במקום להגיד רע לי כי המציאות, להגיד רע לי כי אני לא רוצה את המציאות. כל השם אחרי שאתו לי גם... מה אתה אומר? אתה לעצמך שכל פעם שרע לך, משהו, סתם משהו קטן, רע למשהו. זה לא המציאות, מה קופץ לך? רע לי כי ככה. אולי רע לי כי אני לא רוצה את זה. למה כל הזמן להאשים את המציאות? להגיד, המציאות לא בסדר, המציאות לא בסדר, המציאות לא בסדר. להגיד, רע לי כי אני לא רוצה את המציאות. כשבבית מסוים, זה נכון, הוכחה. אם אתה רוצה את המציאות על חרה, לא. אז מי השם שרע לך, אתה? כן.
חייב שאתה לא תרצה משהו. חייב שאתה לא תרצה משהו. מי החליט את זה? אתה. כן. אני אומר, זה נכון. אני אומר, אולי תעשה טסט. מחר נגיד, תיקח לך 10 סיטואציות שיראה לך במשהו, במקום להגיד הוא השם, תגיד אני השם שאני לא רוצה את זה. לא אני השם שבאתי לפה בטעות. נגיד נפלת לבור, שברת את הרגל, אל תגיד אני השם שלא שמתי לב. לא, לא, אני השם שאני לא רוצה את זה ששברתי את הרגל. תאשים את הרצון, אל תאשים את המציאות. עכשיו אני אשים את עצמי. יש כמה דברים שאני לא רוצה, מה קורה? אני אשם שאני לא רוצה את זה. נגיד, אני לא רוצה שאני לבד. לא, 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 סליחה. אני, נגיד, נגיד שראה לך משהו, ראה לך כי הוא, כי הם, כי המציאות, כי אין לי, כי יש לי. מה צריך? תתחי. כאילו, אתה אומר לא להאשים את הסיטואציה, את הצורה, כאילו, לא להאשים את האובייקטים החיצוניים, אלא להאשים את עצמך שאתה לא רוצה את זה. בדיוק. כאילו, יותר להאשים את התהליך השכלי. ואת כל האנרגיה של הכעס והעצבים, תוציא על עצמך. נגיד שמישהו מדבר עליך לא יפה, את כל העצבים שלך תוציא על עצמך. למה אני כועס על איך שהוא מדבר? למה אני לא רוצה את איך שהוא מדבר? למה אני לא רוצה את זה? לא למה הוא, למה אני? ברור שקראתי את זה בספר. מאיפה אתה חושב שאני יודע? גם אני קראתי את זה בספר שלי. אני לפני המפגש, אני קורא קצת בספר, ואני משם מצטט ציטוטים. יש מקור לספר. השאלה מי כתב את הספר, מה שהוא יודע. טוב, תגיד לי, מה אתה הבנת? הבנתי שכל פעם שרע לי, אז אני צריך צריך, אני אמרתי שאתה צריך? לא, אם אני לא רוצה להרגיש ש... אני נראיתי לך כיוון למחשב, אמרתי שאתה יכול, לא היה כיוון, מסוים. להטיל את זה על הרצון. לדוגמה, הלכת ברחוב ופספסת את האוטובוס. רע לך, למה פספסת את האוטובוס? למה הנהג לא פתח את הדלת? למה הוא הקדים? למה לא מדייקים? למה אתה משאים אותם? אולי אתה משאים לך, למה אני לא רוצה את זה? מה יש? למה שאני רוצה את זה? כי ככה, למה אתה את זה לא רוצה? אני לא. אבל מה יקרה? אם אתה תגיד לעצמך... אז מה זה נותן? מה... קודם כל, שתמצא את האשם האמיתי. למה אתה חושב שעד עכשיו המציאות שלך עוד לא הסתדרה כרצונך? כי לא אשמה, האשם זה אתה בכלל. אתה קמת בבוקר ומתוך מחשבה זדונית אמרת אני רוצה להמלל את עצמי או להאשים את המציאות. זה לא משנה איך נגיע לזה. התחלת למצוא את האשמים. עכשיו אתה מאשים את המציאות שאין זה, אתה מאשים את המציאות שזה. המציאות כבר יש לה, היא הרבה ניסיון איתך. היא כבר למדה שכל פעם שהיא מבלת לך את מה שאתה רוצה, אתה יש לך תלונה אחרת. היא אמרה למה לי להתאמץ להביא לו? בכל מקרה מה תתלונן עוד פעם. אתה מבין? האשם מרכזי שאין לך את מה שאתה רוצה, זה אתה, שאתה פשוט זומם על המציאות הזאת, להוציא אותה לא בסדר. אתה אומר לאלוהים, לא מתאים מישהו מושלם. מה, הוא מושלם ואני לא? אני עכשיו יורד לך שגם הוא לא מושלם, בואי תלונן עליו. אז כל מה שהוא עושה, כל מה שהמציאות עושה, אתה מתחיל להתלונן. אבל בוא ניתן משל, לדוגמה, נגיד שאיחרת את הרכבת. אז רע לך, אז אומר, למה רע לי, למה רכבת, לא, נגיד שהרכבת מאחרת. בוא נגיד שהרכבת הקדימה לפני הזמן, נגיד שאין, יש ביטה ברכבת, זאת אומרת, שאינה משובטים, אמר פה. למה אתה מאשים אותם? אולי אתה מאשים את עצמך שאתה לא רוצה את זה שהם שופטים? אז יבוא המוח ויגיד, אבל איך אני יכול לרצות את זה שהם שופטים? אבל עכשיו אני לא יכול להגיע לעבודה. אוקיי, ומי אומר שאתה לא מגיע לעבודה זה בסדר? אולי אתה לא בסדר שאתה לא רוצה את זה שאתה לא מגיע לעבודה. אבל איך אני יכול לרצות את זה שאני מגיע לעבודה? אבל אני רוצה את הכסף. אולי אתה לא בסדר שאתה רוצה את הכסף? מי הכריח אותך לרצות? איך אני יכול לרצות את הכסף? אולי את הכסף, לא לי מה לאכול? מי הכריח אותך לאכול? אתה השם שאתה לא רוצה שלא לך מה לאכול. אתה אמר שאתה לא רוצה לך לאכול, ואז אתה צריך את הכסף, ואז אתה צריך את העבודה, ואז אתה צריך את הרכבת. מי החליט את זה? אתה השם. אז נחזור לשאלה שלה. אתה השם בכל הסיפור, לא יודע מה השאלה שלה. אתה השם בהכל. אם תודה באשמה, תגיד אמת, נכון, אני השם. אוקיי, אם אתה שמה, אז נפטרה הבעיה. תגידי למציאות, אני לא מתלוננת יותר. אתה השופט, עוזר הדין, וגם הסוער של עצמך. כן, זה יפתור את הבעיה. ואז מתחילה. אין שום בעיה, אם תפסיק להאשים במציאות, לא, אם תפסיק, תראי, אני אומר פעם, הסיבה שמאדם סובל בחיים זה רק בגלל שהוא מאשים אחרים בחסרונות של עצמו. הוא ממציא חיסרון, ואז הוא מבקש שאחרים ימלאו לו אותו. בן אדם ממציא חיסרון כדי להיות קיים, כי משעמם לו, כי הוא שונא את המציאות, כי הוא אוהב את המציאות, לא משנה למה. ועכשיו הוא מחפש מי ימלא לו את החיסרון. זאת אומרת, אני רוצה שהצורה הזאת תמלא לי את החיסרון. אני רוצה שהצורה הזאת תמלא לי את החיסרון. אבל שום צורה לא יכולה למלא לך את החיסרון. בין אם יהיה לך אותה אתה תתלונן, בין אם לא לך אותה אתה תתלונן.
אולי הגיע הזמן שתקחי אחריות ותודי באשמה. תגידי, נכון, אני אשמה בכל מה שקורה לי בחיים. לא בזה שלא עשיתי יותר טוב, בזה שאני לא רוצה את המציאות. מה המציאות עשה לי שאני לא רוצה אותה? המציאות פעם אחת אמרה לך, תקשיבי, את לא בסדר, תשנית מה עשייך? לא. כמה פעמים את באת למציאות אמרת, את לא בסדר, תזוז ימין, תזוז שמאלה. אין ספור. אין ספור, נו. ככה זה נשמע כאילו שפה זה מחלקה, שאתה רוצה את המציאות שהיא תשתנה. זה לא נכון. זה כן, אבל זה דתה, עכשיו זה נשמע כאילו... המציאות באה, אמרה לך, תקשיב באופן אישי, פנתה לך, תקשיב, מבקשת, בבקשה, תקום, תעשה, תפעל. עדיין בעיה, לא יודע, המציאות באה, אתה בלי חזק. אתה תעשה דוגמה, אם אתה קם בבוקר, תעשה ניסוי, קום בבוקר מחר, תעשה טסט. קום בבוקר מחר, תגיד למציאות, מציאות, מה שאת רוצה מקובל עליי. תראה באותו, אתה יכול להמשיך לישון עד איזה שעה שאתה רוצה. אם אתה תבוא למציאות ולהגיד, תקשיבי, לא מקובל עליי שבצהריים לא יהיה לי ככה. לא מקובל עליך. אוקיי, בבקשה, קום תעבוד. אתה מתלונן, לך תתאמץ. המציאות לא ביקשה ממך, ואתה התחלת את הסיפור, אתה אמרת, לא, אני רוצה שתעשי ככה. אוקיי, אז בבקשה, תעשה אתה ככה. המציאות לא באה לבן אדם בדרישות עד שאתה לא באה לבן דרישות. בספר להיות אלוהים זה נקרא לקיחת אחריות אלוהית. תיקח אחריות ותתחיל להאשים את עצמך על זה שאתה לא רוצה את המציאות. עד כדי כך שאם תלך ברחוב ותקבל מכה ברגל, מי השם? תודה. אתה העמוד ההוא ששם לזה, או אתה שאתה לא רוצה את זה. אתה לא רוצה את הכאב. אני התחלה לחשוב במקום שאתה כן כאילו מקבל את המציאות, נגיד. שטוב לך למציאות. נגיד, לצורך העניין, נגיד, לא, הנה, ישנתי צהריים, ואני מבסוט על זה מאוד, ואין לי שום רגשי אשמה עם זה. אני חושבת שבחברה שאנחנו חיים בה, כאילו... יש לך רגשות אשם, אז זה שטוב לך. בדיוק. למה? כי זה הפוך הכל. אתה יודע, עוד משהו? כמו שהיה אחד שהלך ליהנות, שהיה צעיר, הלך ליהנות, אמרו לו, מה אתה צעיר, אתה נהנה? מה יש שתהיה זקן? מי העבוד שלך הכוח לעבוד? לכן תסבול עכשיו כדי שלא תסבול אחר כך. בדיוק הכל הפוך. בעולם הזה זה הפוך. כלומר, זה היה צריך להיות הפוך. תקשיב, מה, אתה טיפש? אתה מבזבז הזמן שאתה צעיר? שתהיה מבוגר, איך תהנה? תהנה היום. אמרו לו, לא. תהיה מבוגר, אתה תסבול, לא מי שיעבוד, תעבוד עכשיו. מה פתאום, באיזה זכות אתה נהנה ואתה לא סובל? מה, אתה לא רואה כולם רצים? מה, את לא במיינסטרים? טוב, האם זה אומר, את לא במיינסטרים? אם תגיד שטוב לך, ידעו שאתה משוגע, אם תגיד שרע לך, אתה בסדר גמור. נכון. תספר שטוב לך. נכון, לכן תגיד רע לי. תספר שרע לך, תראה גם חברים. עד שעה, מה קרה, מה יעשתה לי. טוב, רגע, אתם הבנתם, אני מסביר עוד פעם. לקחת אחריות, שזה גם כן סוג של תרגיל שאתה יכול לעשות עם עצמך, לצורך העניין. בבוקר, בערב, בצהריים, כשקוראים דברים נגד רצונך, או כשאתה חושב דברים נגד רצונך, אומרים, למה היא ככה? למה הוא ככה? אז הפוך, למה אני לא רוצה את זה שזה ככה? זו השאלה החשובה. למה? ויש פה עוד עניין, מה עוד עניין? שאם אתה תמשיך להאשים אותם, הבעיות שלך אף פעם לא ייפתרו. כי הבשורה הרעה היא שאתה האשם בפשע. זה כמו נגיד שיש לך חור בספינה, אתה מרוקן דליים של מים. אתה לא יכול לשלם שעה, אתה צריך לסלום את החור, החור זה בתוכך. אתה יש לך בתוכך מנגנון, השמדה פנימי, שכל הזמן תפקידו לייצר חסרונות במציאות, להגיד למציאות שהיא לא בסדר, ואתה מתלונן, למה היא לא בסדר? למה שום דבר לא מצליחם בעיניך? ואם לך את זה אתה רוצה את זה, אם לך את זה אתה רוצה את זה, אוקיי, טוב לך לשלושה ימים, ואז אתה רוצה משהו אחר. אולי תפסיק להאשים במציאות, אולי תתחיל לקחת את האחריות, אולי פעם באה שרה לך, תגיד רגע, רגע, אולי אני עכשיו אצליח לרצות את זה. הנה, בואו עכשיו מאשים בצעות. באמת? איך זה הגיע? בדואר? בחבילה? איך זה הגיע? מה אתה עושה? אתה עוד יותר מניפולטור, אתה מאשים אותה, ואז אתה אומר לה, לא. אתה מאשים אותה, לא, היא גרמה, זה כמו שמכיסים מישהו, זה כמו שמישהו כועס, ואז אומרים לו, למה אתה כועס? אתה אומר, כי הוא הכעיס אותי. מה הכעיס אותך? אתה כועס. אני לא זוכר את עצמי בלי חסרונות, מה? ברור, אתה מאז במעולם היית מושחת. לא, אבל... תמיד התלוננת. אני... המציאות היא... מרגע שהתאבדתי במציאות, מאז אני מחמת חסרונות. אתה לא זוכר את עצמך בלי חסרונות? ילד, רץ, משוחרר. ששש, אתה יכול לדמיין את עצמך בלי חסרונות? בצורה מסיימת, יפה, למה אתה יכול לדמיין את זה? כי היית שם פעם.
אם הוא אומר לי, לא, אני לא יכול לדמיין את זה. כן. הוא אומר, אוקיי, אז יש חסרונות תמיד, מה הבעיה? לא, אני לא רוצה חסרונות. למה אתה לא רוצה חסרונות? כי היית שם קודם. לא, אני מתנדם כמה בוקר. אמרת בפרט ש... פתאום יש לא היה רצונות, זה... תראה, האמת היא שזה לא כשאתה קם בבוקר יש לך רצונות, עוד מהלילה יש לך רצונות. אם היית גם בודק מה חלמת בלילה, מה אתה חושב בלילה? נחת? גם בלילה בחלום אותה היית מעצת. אני רוצה ככה, ואני רוצה ככה, ואני רוצה ככה, אני רוצה ככה. אתה לא נח לרגע, אתה כל הזמן רוצה דברים. כן, אבל אני שואל, במתנת האמת של הדבר. האמת של הדבר שם ציוט, האמת של הדבר, אל תאשים את המציאות, לא פעם תאשים את המציאות. לא, אני שואל, אבל מי באמת יתר את הרצון? אתה בכבודך ובעצמך, אדוני. האמת של המציאות זה שהיא אף פעם לא באה לך בתלונה, היא אף פעם לא שפתה אותך, היא אף פעם לא אמרה לך אתה לא בסדר, והיא אף פעם לא אמרה לך שאתה צריך לעשות משהו. אתה קמת בבוקר, מסיבה כזו או אחרת החלטת לבוא בתלונות ובקשות ובדרישות, ואמרת לה, תקשיב, את יותר יפה שאת ככה, את לא יפה שאת ככה, אני רוצה שתהיי ככה, תלכשי גם עשי ככה. ואז אתה האשמת אותה רגע, למה לא, למה פה, למה שם? מצד האמת, ותבין, מצד האמת אין חיסרון באמת. זה לא באמת משנה אם זה ככה או ככה, למרות שאתה בטוח שזה משנה. אם אתה חושב קצת בהיגיון, אתה רואה שזה לא משנה. מה לא משנה? שום דבר לא משנה. אם אתה קצת חושב את זה בהיגיון, יש משהו שמשנה. נראה לי הייתי גאון שהייתי בהיגיון. אבל לא היית מספיק גאון כי לא מינפת את זה עד הסוף. נכון. אמרתי, מה הטעם של החיים? מה הטעם? אבל היית בדיכאון בגלל משהו שקרה. כן, אבל אפילו אם אתה חוזר זה לא משנה. מה הטעם? מה הטעם? מה המשמעות? הנה, הוא כבר היה קרוב ל... אבל חבל שאז אתה לא הגעת אותך, ואז אתה לא הייתה. נניח, נניח. וויקטור פרנקל אומר. הנה, עוד פעם. עוד פעם הוא מאשים אותי, אני לא הייתי. טוב שאני, הוא לא היה, אז אני לא הייתי. עכשיו תעשה חשבון במשך היום, כמה פעמים מישהו אומר לך, אתה לא בסדר. מעכשיו יש תרגיל נוסף. כל מה שמישהו אומר לך, אתה לא בסדר. תהפוך את זה להוא לא בסדר, לא משנה באיזה נושא. קודם כל זה אימא שלי. מישהו נגיד אומר לך, מישהו נגיד אומר לך, לא הסברת את עצמך, לא, את לא בסדר שאת רוצה, שרע לך מזה שאני לא מתחתן. תתחיל להפוך, היפוכים. בראש. רגע, אבל זה דבר גם הפוך. כשאתה מאשים מישהו, זה לא הוא לא בסדר, זה אני לא בסדר שאני לא רוצה את זה. אבל לפני העבודה הזאת, אבל מה אם אצל הדבר? אני אשם או מוציא את האשמה? יש הבדל. תלוי את מי אתה שואל. אם אנחנו שואלים את המציאות, היא יוצרת לי רצון. את מי אתה שואל את המציאות? הנה היא יוצרת לי רצון. מה, אני מעביר את הרצון שלי? אני אומר, בבוקר אני קם, הכל מושלם, הכל טוב, הכל זה, פתאום בואו נעשה, כאילו. כן. אני לא ככה, אני גם פתאום בא לי איזה רצון. משחק אותה תמים. הנה, עושה בסדר, זה לא אני, זה היא. לא, זה אמצל הדבר. תוכיח, מה ההוכחה שהאשמה זה עליי ולא על המציאות? איזה אינטרס יכול להיות למציאות שאתה תרצה משהו? יש לי שאלה, אתה חושב שהמציאות אשמה במה שאתה רוצה? מה? מי אתה חושב שאחראי על הרצון שלך? אתה המציאות? יותר נראה לי שזה המציאות. אוקיי. הרצון הוא שלך או של המציאות? מי רוצה את זה? אתה המציאות? אתה רוצה... ששש... עד הסוף. אתה, דוגמה, נגיד שיש משהו מסוים, אתה רוצה את זה או שרק המציאות רוצה את זה בשבילך? אתה רוצה את זה? רגע, מתרחש משהו במציאות, בסדר? תבינו משהו, כמו שאמרתי, הרבה פעמים נגיד את זה עוד פעם. מי שיש לו שכל, החיים שלו הרבה יותר פשוטים. למה? שאני שואל אותו שאלה, אני מראש לוקח את שתי התשובות האפשרות טובות לי. לא משנה במה. מה, תגיד ככה זה טוב, תגיד ככה זה טוב. שהוא בטוח, מה נגיד, נגיד לו ככה או ככה. משני הצדדים אתה מגיע לאותו כיוון. למה? כי אתה רואה את זה, אתה רואה את כל המעגל, אתה אומר, אוקיי, אם הוא הולך לפה זה מפה, הולך מפה. כל פעם שהוא מנסה להפתיע, מנסה להפתיע, רגע, ואם זה לא ככה, אין בעיה, אתה זוכר? ככה או ככה? נפסלת. קורה משהו מסוים. עכשיו, אתה אומר, זה לא רצון שלי, זה המציאות, נכון? אתה רוצה, אתה אומר, אני חף מפשע בכלל, זה המציאות שלך לי את הרצון, נכון? יפה. לפחות אתה רצון הרע. יפה. אין מה רצון הרע, אין בעיה. עכשיו, אתה מבחינתך, אתה חף מפשע, זאת אומרת, אתה מבחינתך, אתה אומר, אם זה תלוי בי, אני לא שופט את המציאות. נכון? היא גרמה לי לשפוט אותה. נכון? זה מה שאתה אומר. תן דוגמה, אתה רוצה לתת דוגמה לרצון? לא, אני מדבר על תופעה שקורה משהו. כן. כאילו, לא יודע, לא משנה, יכול לדבר קטן, פתאום, הדבר הזה עצמו, פתאום קורה לך להרגיש רע, אתה לא יודע למה. מה גרם לך להרגיש רע? חשבתי שאתה גרמת לעצמך להרגיש רע. זה מה שאני שואל, אני טוען שכל הרצונות אתה אחראי להם, כל הרצונות שלך אתה אחראי להם.
אבל איך זה שאני נגיד קורה משהו? תן לי דוגמה לרצון אחד כשאתה בא אחרי לו. הנה, אני אומר לך, כן. כשהוא עושה לך רע. כן, קרה משהו. מה קרה? לא משנה, משהו. משהו עשייה. אבל פתאום אני מרגיש רע, כאילו, זה. פתאום? לא, אני מרגיש רע עם זה, אבל אני לא מבין, כאילו, מה... כי אתה רוצה את זה. כאילו, אתה... למה אתה מרגיש רע? כי החלטת להאשים את המציאות, אמרת, לא בא לי למצוא את זה, בוא נאשים אותה משהו. הנה, מצאת איך להאשים אותה. ומה הוכחה שאני צודק? אני אוכיח לך שאני צודק. מה האפשרויות? או שאתה אחראי לרצון, או שהמציאות אחראית, נכון? נכון. או שחצי חצי, בסדר? בוא נלך שלוש אפשרויות. או שאתה אחראי לייצר את הרצונות שלך, או שהמציאות אחראית לייצר את הרצונות, או ששניכם ביחד מייצרים. עד כאן, נכון? בסדר. בוא נלך על האופציה שאתה אחראי. יש לנו את כל האופציות. בסדר. מה האופציה שאתה אחראי? אתה מבין שאתה אשם? לא, אבל על האופציה הזאת היא, לא הייתי מרגיש רע. למה אתה כל כך... לא, אבל אתה מספיק מתוחכם לייצר את הרצון שלך וגם לשכוח את זה שייצרת אותו. זה משהו שלא קיים. למה לא קיים? רואים, זה קורה איתך כל יום, אבל זה לא קיים. זה סתם משליך, מה זה? זה קורה כל יום, אתה אומר שזה לא קיים. אתה רצית ואתה... בסדר, זה... לא, לא, זה לא אתה רצית. אין לי כלים להחזיק את זה, זה לא מה שאני אראה אותו. למה לא? ולהגיד, אני רוצה שיהיה לי טוב, זה כן הגיוני. אתה מבין איך יהיה לך טוב. זה לא כזה משהו שאני מחזיק אותו בכלי שלי. אתה אומר לי, תשמע, אתה לפני שרצית את זה, אתה הרגשת שלמות? לא הרגשת שלמות, לא היה שום חיסרון. לא היה שום חיסרון, אבל אני לא מכיר את זה, זה אני לא מכיר. אתה לא מכיר. כשקרה לי את זה, שהיה לי את הרצון הרע הזה, לא, אני לא ראיתי את זה. אתה לא זוכר את התחושה היא שפעם הלכה מושלם? היא לא הייתה לפני החסר. היא לא הייתה לפני. במקרת המודעות שלי. אז מתי היא הייתה אצלך? לא יודע. מתי היא הייתה אצלך? הייתה מתישהו פעם התחושה הזאת? נגיד, לפני שקרה, לא הרגשתי את זה. אתה הרגשת פעם שלמות? לא יודע, איזה רמה שלמות? יש כל מיני. את השלמות שאתה רוצה, הרגשת פעם? הרי אתה בטוח הרי אתה בטוח הרי פוסל את עצמך. נגיד, היו מצבים שהרגשתי את עצמך. למה אתה בטוח פוסל? אוקיי, ואתה רוצה את היותר טוב הזה? זה מה שאתה רוצה. באופן יחסי. אוקיי, אז תרגיש אותו, יותר טוב מזה. זה בדיוק הבעיה. מה הבעיה? שבא לי רצון אחר. אז מה אתה רוצה? אתה לא רוצה את היותר טוב הזה, אתה כבר רוצה את השלמות הזאת. אבל השלמות אתה אומר שאף פעם לא הרגשת, אז איך אתה רוצה את זה? בסדר, אבל בין כך ובין כך, את הרצון הספציפי הזה אני לא רוצה אותו. אני חווה אותו. מה אתה כן רוצה? מה אתה רוצה? אם אתה רוצה לשפר את מצבך באופן יחסי, יהיה באופן יחסי, לך תעבוד, תרוויח ותקנה לך עוד במה, בסדר? מצבך ישתפר באופן יחסי. בסדר, בסדר. אתה אומר, לא, אני לא רוצה לשפר את מצבי באופן יחסי, אני רוצה לשפר את מצבי באופן דרמטי. אוקיי, אז לך תעבוד ערב בוקר בצהריים ובלילה, ועד שפר מצבך באופן דרמטי. אתה אומר, לא, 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 אני רוצה לשפר את מצבי, שפעם אחת אני אהיה מרוצה במציאות. זאת אומרת, שאתה יכול לדמיין את זה. למה אתה יכול לדמיין את זה? כי חווית את זה פעם. לא היית חווה את זה, לא היית יכול לדמיין את זה. מתי חווית את זה? בדיוק חלקיק שנייה לפני שהתחלת לרצות. תהיית שם, גרמת לעצמך לרצות, ושאתה אומר, אני רוצה לחזור אחורה. עכשיו... אז הבן אדם עוד הוא מרגיש רע, הוא אומר על עצמו, למה אני מרגיש רע עם זה בכלל? נכון, כי אני לא רוצה את זה. זה הוכחה שהוא לא גרם את זה, הוא לא הביא על עצמו לתחושה רעה. זה הוכחה שהוא כל כך מושחת ומניפולטור מתוחכם שצריך לגרום לעצמו רע ועוד להאשים מישהו אחר בזה בשביל שהוא יוכל להרגיש רע. אבל פה אנחנו מדברים על משהו לא מודע לו. נכון, ברור, אם זה היה מודע לא היה רע, ברור שזה לא מודע. אם זה היה מודע לא היה יכול להיות רע. אתה רצית להרגיש שאתה אבל איך הוא ידע שזה אמת? הוא יבדוק, לראות מי אשם בפשע. אתה אומר לו, תשמע, בתת מודע שלך רצית ואתה יזמת את הרע הזה. נכון. טוב, אני מוכיח לך, אני תוכח. נכון. אני מוכיח, בוא נחשב מה האופציה. אותו שאתה יזמת את זה או שמישהו אחר יזם, נכון? נכון. נגיד שמישהו אחר יזם. בוא נלך אופציה שמישהו אחר. אוקיי, אם אתה יזמת את זה, רגע, אם אתה יזמת את זה, ברור שאתה אשם. עכשיו, אתה אומר, אולי המציאות גרמה לך. עכשיו, אם אתה אומר, המציאות גרמה לי לרצות את זה, זאת אומרת, שמה אתה בעצם אומר? אני מעצמי לא רוצה את זה בכלל. המציאות גרמה לי לרצות. נכון.
נכון, עכשיו, אם אתה עצמך לא רוצה את זה, אז מה אכפת לך שקורה אחרת? המציאות יכולה להכריח אותך מה לרצות. עכשיו, אם היית חושב כן, כן, המציאות יכולה להכריח אותי מה לרצות, אם אתה חושב את זה ואתה חווה את זה, להגיד סיסמאות זה קל, אבל אם אתה חווה שהמציאות מכריחה אותך מה לרצות, זה בעצם שאתה חווה, ואת אומר, אני בכלל, זה לא רצון שלי, זה לא קשור אליי, לא זה, זה היא גורמת לי לרצות את זה, אני לא רוצה את זה, זה היא גורמת לי לרצות. זאת אומרת, בעצם שאתה חווה, זה לא רצון שלך. אם זה לא רצון שלך, אז מה אכפת לך שזה קורה נגיד רצונך, אבל זה לא רצון שלך. אתם הבנתם את זה? אם זה, אם אתה אומר, זה לא רצון שלי, אז גם מה אכפת לך שזה נגד רצונך, אבל זה לא רצונך. הרי כדי שזה יהיה רע, זה רק אם אתה רוצה את זה. זאת אומרת, אני רוצה את זה. אם אני לא רוצה את זה, זה הוא רוצה בשבילי, אז מה אכפת לך שהוא רוצה? לא בעיה שלך, בעיה שלו. אם אני אומר עליך, אם המלך אומר לך, אני מצווה עליך שהחדר יהיה נקי. לך לא אכפת. אז אכפת לך, ועכשיו מישהו נכלך את החדר, אכפת לך? לא, כלומר זה לא בעיה שלי, בעיה שלו. איפה מתחילה הבעיה? שאתה אומר, לא, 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 זה אני רוצה את זה. אז אתה רוצה את זה, אתה מרגיש שהרצון הוא שלך. וכל הסבל נובע מזה שאתה מרגיש שהרצון שלך. אם הרצון לא שלך, למה אין סבל? נכון. אז הרצון שלך. אז מי יש שם בזה שיש סבל? ושאתה רוצה את זה. לא משנה, לא משנה שהמציאות שלחה אליך את הרצון. אתה רצית אותו? שלם את המחיר. זה הכל. נגיד שהמציאות באה אליך ואומרת לך, נגיד שיגידו לך תקפוץ מהגן, זה תקפוץ מהגן? לא. נגיד שהמציאות באה ואומרת לך, בוא תאשים אותי. אתה חייב להאשים אותה? כן, יש קופצים מהגג. אוקיי, אתה תקפוץ מהגג, אתה תקפוץ מהגג. יש אנשים שקופצים מהגג. אוקיי, ואם נגיד... זה קורה, אתה רוצה לשלוח... אם נגיד בן אדם, נגיד, קופץ, נגיד, הוא רוצה להתאבד, הוא עולה לגג, ונגיד רואה שלמטה יש אש, הוא גם יקפוץ מהגג. תלוי מה, תלוי איזה רצון יכניסו לו שם. לא, כבן אדם לא רוצה להישרף באש, הוא אומר, לקפוץ מהגג האלה, להישרף באש, לא. עכשיו בהיגיון. מה אני אומר? אתה עכשיו תכניס את היד לאש. אני מנסה להבין איך אני מגיע למסקנה, אם מישהו יפתה אותך, מישהו יכול לפתות אותך. אני אשים בזה ולא נצאו. מזה שאתה סובל. כי אם אתה סובל, זה אומר שאתה חושב שאתה רוצה את זה. אם אתה חושב שאתה רוצה את זה, אז אתה אשם. אבל מה? אני אומר, נגיד שהמציאות, נגיד שהמציאות באה, והמציאות, אתה אומר, המציאות פיתתה אותי, היא הכניסה לי את הרעיון הזה שהיא לא מספיק טובה. והיית חייב להאמין לו. יש לך בחירה. אל תאמין לה, אל תאמין לפיתוי הזה. תגיד לו, לא נכון, למרות שאת מכניסה לי מחשבה לראש שאת לא מספיק טובה, אני יודע שאת מספיק טובה, אבל את לא תצליחי לעבוד עליה, את לא תסכסכי בינינו. אתה אומר לה לא, אתה אומר לה לא, כן, כן, נכון, את לא מספיק טובה. אמרת שאת לא מספיק טובה, עכשיו תחטוף עונש. זה נותן לך לקיים. איך, כי זה כמו שמישהו אומר לך משהו ואתה חוזר על זה, אומר לו, לא, לי מותר להשאים את עצמי, לך אסור. כן, אבל אם זה, יש לי הוכחה שזה לא אני. כי אם זה הייתי אני, באמת לא היה רע לי. אתה רוצה להגיד שירו לבג"ץ? מה זה לא אני? אתה רצחת אותה, אתה רצחת, אתה רוצה להגיד זה לא אני. הוא אומר, התביעות נעליים זה לא שלי, הסכין לא שלי, זה לא הייתי אני, זה הכפיל שלי, מה זה לא אני? אם זה היה אני, לא הערה לי, כי אם אני בוחר את הרצון שלי, אז לא רע לי, איך אני רע? אבל אם אני בוחר מרצוני החופשי, אז למה שאין לי רע? תסתכל לפה, תסתכל לפה. רע, זה משהו שאני מנוגד לרצוני. הנה התשובה. נהיבנתי. זה לא נכון. למה לא נכון? רע, כשקורה מציאות שאתה חושב שהיא מנוגדת לרצונך. לא כשהיא מנוגדת לרצונך. אם רע היה, כשזה מנוגד לרצונך, אף פעם לא היה לך רע, כי זה תמיד כרצונך. הרע הוא בגלל שאתה חושב שזה מנוגד לרצונך. רגע. רגע. שאתה סובל. רע לך לא מכך שזה מנוגד לרצונך. נראה לך מכך שאתה חושב שזה מנוגד לרצונך. מצד האמת, הכל זה רצונך. הסיבה שרע לך זה לא בגלל שזה לא רצונך, זה בגלל שאתה לא חושב שזה רצונך. לא חושב שזה רצונך. רגע, זה כרצון, אני בחרתי את זה. לא בחרתי, בוחר את זה. תפסיק להסיר אחריות, אני בחרתי. לא, לא, אתה בוחר עכשיו. אני שואל, אם אני בחרתי את זה, איך זה רע לי? הרי אם אני בחרתי זה באופן חופשי, זה לא אמור להיות לי רע. קיטי, לא בחרתי, עוד פעם אתה בחרתי, בוחר. אם אני בוחר את זה באופן חופשי, רגע, זה נכון. אם אני בוחר את זה באופן חופשי, לא אמור להיות לי רע. לא, לא נכון. אם אתה בוחר ואתה זוכר שאתה בוחר.
אתה בוחר לשכוח. קח אחריות, תתחיל להודות באשמה. לא, אני מנסה להבין מה האמת של הדבר. מה האמת של הדבר, האם באמת אני אחראי או לא? כל לפני שאני מנסה להגיד... אתה באמת רוצה את האמת, אתה באמת רוצה את האמת. לא, אני אגיד לך מה העניין. אתה רוצה את האמת. משתדל. אם אתה רוצה את האמת, אז מה אתה בכלל טוב ורן? מה אתה מדבר? אתה בכלל בטוח במשהו? מה ההבדל בכלל בכלל לבין המציאות? אולי זה בכלל אותו דבר, אולי בכלל אין הבדל בין שניהם. מה אתה משחק אותה שאתה רוצה את האמת? אתה משחק אותה כזה, כאילו אני בכלל רוצה את האמת. מה אתה ולך, מה לך ולאמת? לא, כי אני אגיד לך, אני אגיד לך למה. כי כשאתה אומר לי, כל דבר תיקח את זה על עצמך, תיקח את זה על עצמך. כי אני אומר, אם אני לא משוכנע שאני אחראי על עצמי, אז הבנתי, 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 הבנתי. ולהאשים מישהו אחר, ולהאשים מישהו אחר, אתה אומר, ואתה משוכנע שזה המציאות השמה? גם לא, אתה אומר, תלאשים אותה שאני לא משוכנע שזה בסדר, אז אני מתעצמי מה פתאום. אפילו דמה נעשה 50-50, בסדר? 50% מהפעמים תשעים במציאות, 50% אפילו תשעים לעצמך, מה דעתך? חמישים, לא, שנייה, 50% מהפעמים שרע לך, 50% מהפעמים שרע לך, תגיד, אני אשנה את הרצון שלי. 50% פעמים תשנה את המציאות. מה אתה עושה? רוב הפעמים אתה הולך לשנות את המציאות, אולי תשנה את הרצון. אולי ככה, אסטרטגיית פעולה מעכשיו, כל פעם שרע לי, אני אנסה את הרצון לשנות. כל פעם שרע את המציאות, לשנות את הרצון. מה דעתך? דברים קטנים. במקום להגיד, אוקיי, איך אני משנה את זה, איך אני רוצה את זה. אבל מה נקודת המוצא? נקודת המוצא שאני לא יודע מי השם, נקודת המוצא זה שיכול להיות המציאות השם, מה נקודת המוצא שלי? לפני שאני עכשיו אומר, אני השם, מי השם? נקודת המוצא היא שאתה השם. באמת של הדבר, מי השם? האמת? ומה ההוכחה לזה? ההוכחה, איזה יופי. נו באמת, אני שואל ברצינות. תראה, תחשוב בהיגיון. יכול להיות שאתה תהיה מרוצה ב-100% פעם משהו? אתה נגיד מאשים את המציאות, תחשוב שאתה מאשים במציאות. המציאות השם, בסדר? עכשיו המציאות תגיד לך, תגיד לי, מה אתה רוצה בכלל? מה אתה רוצה? אתה כל הזמן מאשים אותי. מה אתה רוצה? תגיד מה אתה רוצה. ואני אביא לך את זה. אבל, כך אחרו, אתה לא מתלונן יותר. מה תגיד לה? לא יכול לא להתלונן. ככה, אתה רואה? הבעיה היא בך. אתה רוצה לשם. עכשיו נגיד, תבוא לך המציאות. תגיד לך, תקשיב. אתה אומר שאני אשמה, שלא מספיק טובה, אין בעיה, תגיד לי מה אתה רוצה. מה אתה רוצה כך? מי נגיד שאני לא רוצה להרגיש רע, אף פעם. היא אחראית לזה שאתה מרגיש רע, אני אגיד לך, תגיד לי, ולמה רע לך? ותגיד לך, ולמה רע לך, כי? לא יודע, בא לי רגש, אני מרגיש ככה. לא יודע, ככה אני מרגיש, מה אני אעשה? אוקיי, אתה רוצה שלא יהיה לך רגשות של טוב ורע? כן. אוקיי, אתה לא רוצה רע, לא רוצה טוב, מוכן לוותר גם על הטוב? ראית? זאת אומרת שאם היא תגיד אין בעיה, אתה לא מרגיש יותר רע, מנתק אתך את המנגנון של הרע, אתה אומר לה, לא, גם רע לי, אני רוצה את הטוב. יפה, אז אתה רואה? אתה רואה? אז אתה כדי להרגיש טוב, מרגיש רע, ואז אתה מתלונן, למה אני מרגיש רע? שמרגיש טוב? לא, לא בשביל להרגיש טוב. מדובר על שאתה פה אשם בסיפור. לא, אבל יש פה... אין הפעם תאשים את המציאות. לא, רגע, בסדר. אז איך מתחיל המשחק? בסדר, אבל... תיקח לי את הרע, ואז מה? תיקח לי את הטוב. אם המציאות אומרת אין יותר רע, זה מסקובל עליך. אין יותר רע? אתה עכשיו חותם מציאות שאין ברע? מה המשמעות של זה? מה ההשלכות של זה? מה ההשלכות? אמרו לך אין רע, אתה לא חותם? חותם, נגיד חותם. מי זה נגיד חותם? חותם או לא חותם? אומר לך גם טוב. אין אפשרו להתחרט עליו. חתמת אין טוב. אני רוצה שאולי... סתם, מצד שני זה גם יכול להיות הפוך. נגיד שהמציאות תגיד לך, תקשיב, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? כך. אתה רואה? אתה לא יכול להפסיק להתלונן. לא, אני לא יכול להפסיק להתלונן, לא כי אני רע, כי את לא מושלמת. תגיד, לא נכון, המציאות השמה והכל, היא לא מושלמת. הסיבה שאני מתלונן זה בצדק. כי היא חסרה, כי המציאות הזאת לא מושלמת, היא השמה. אוקיי, אבל אם אתה בטוח ב-100% שהיא לא מושלמת והיא לא יכולה להיות מושלמת, אז מה אתה רוצה ממנה? אז את המציאות תגיד לך, מה, אני לא מושלמת? מי אמר לך שאני מושלמת? תביא תוכחה. אז תגיד לי, תראי, חיסרון, חיסרון, אני אגיד לך, מי אמר זה נכון? אין לך הוכחה. זאת אומרת, שמי אשם בזה שאתה מאשים במציאות, אתה? אתה? תסביר עוד פעם. מי הוכחה? נגיד שעכשיו המציאות תגיד לך, אוקיי, אתה אומר שאני אשמה? אין בה, מה אתה רוצה, אני אתן לך. אמר לך, כך, אתה יהיה לך רצונות, יהיה לך רצונות, נכון? אז תגיד לה, אז היא תגיד לך, אתה רואה, אתה אשם שאתה תמיד רוצה לשנות אותי. ואז המציאות תשאר, ואז אתה תגיד למציאות, לא נכון, אתה יודע למה אני תמיד רוצה לשנות אותך, אל תשחקי אותה שאני פה אשם, מה אתה אשמה?
למה את אשמה? יש לך תמיד חסרונות, לכן אני רוצה לשנות אותך. את לא מושלמת, את צריכה אותה כאילו את נותנת לי כל מה שאני רוצה ואני מתלונן. לא נכון, יש דברים שאת לא נותנת לי, מה את לא נותנת? לא נותנת לי שלמות, לכן אני מתלונן. הנה, אתה אומר, תפסנו אותך, אה, נשיא לסר מניפולציה, גילי, שאני אשם, זה את אשם בכלל, את לא מושלמת, לכן אני מתלונן, זה לא בגללי. אתה מסוגל לך, באמת, אני לא מושלמת, למה אתה אומר שאני לא מושלמת? אז תגיד, מה זאת אומרת, למה אני לא מושלמת, למה אני אומר שאני לא מושלמת? אה, את לא מושלמת פה, לא מושלמת פה, לא מושלמת פה. באמת, תוכיח שאני לא מושלמת, כי פה אין את מה שיש פה ופה אין את מה שיש פה, באמת, תוכיח שפה אין את מה שיש פה, תוכיח את זה. תגיד לה, מה זאת אומרת? כי פה יש את זה ופה אין את זה, אז הנה, את לא מושלמת, כי פה אין משהו שיש פה ופה אין משהו שיש פה, אז את לא מושלמת. תגיד לך, ומי אמר לך שפה אין את זה? אז זה שאני רואה, אמר לך שפה יש את זה. אם אתה תיכנס פנימה, אתה לא יכול באמת להוכיח שהמציאות לא מושלמת. כי אתה לא יכול להוכיח שום דבר. מאחר שאתה לא יכול להוכיח שום דבר, ואתה עדיין לוקח מציאות חפה מפשע ועושה מניפולציה ואומר לה שהיא לא בסדר, עכשיו תסבול. שני רגע. אבל זה שאני לא יכול להוכיח שום דבר, זה לא אומר שמצד האמת של הדבר היא לא אשמה. אוקיי, אז מה זה אומר? שהיא כן אשמה? לא, אני שואל, אני לא יודע מה... זה שאתה לא יכול להוכיח שום דבר... לא, אני חושב שאתה לא תעניין. אתה חושב שאתה יכול להוכיח שהיא אשמה? אם המציאות הייתה... לא, לא הוכיח לא. אם המציאות הייתה אומרת לך, תפרגן לי שאני טובה. תוכיחי לי שאני טובה. אם המציאות הייתה אומר לך, למה אתה לא אומר לי שאני טובה? תוכיחי לי שאני טובה. המציאות לא באה לך בבקשות, אתה באת עליו בתלונות, זאת אומרת, אתה אמרת לה, את לא מושלמת. אתה חושב שאתה לא יכול להוכיח כלום, אז אל תוכיח כלום, תשתוק. לא? המציאות לא אמרה לך, תקשיב, אתה אסור לך לשתוק. לא, טוב, אז אני אתלונן. אתה יכול לשתוק. בא לבן אדם הרגשה נגיד, מסוימת. מאיפה הוא בא? היא לא באה מהמציאות? לא, מפה. מה, הוא יצר אותה? כן. כן, כן, כן. איך אני יכול להוכיח שהוא יעצור אותה? תבדוק. לא מרגיש. תבדוק. הרגשה הבאה או נכבד. זה הרגשה שלך או לא שלך? אתה מרגיש אותה או מישהו אחר מרגיש אותה? אני לא מרגיש אותה. היא שלך? כאילו, אתה מזדהה איתה? כן. היא בתוכך או מחוץ אליך? בתוכי. אוקיי, אז זה שלך, אתה אחראי לזה. עכשיו תגיד לא, אבל גם זה בתוכי, זה לא שלי. כי גם אני זה לא עצמי, נכון? אני זה לא אני. אבל אתה באמת חווה שגם האני שלך הוא לא שלך. אתה אומר, הרי עצם זה שאני קיים, זה לא אני מקיים את עצמי. אבל אם אני לא מקיים את עצמי, ואני זה לא אני, אז מה אכפת לך מה קורה עם עצמך? אם היית אומר, הרי גם אני זה לא אני, הרי גם אני בכלל זה ביטוי של מציאות. אז מה אכפת לך מה קורה איתך, זה לא אתה? הוא אומר, לא, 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 זה אני, זה אני, אל תשמידו אותי, זה אני. אבל לא, זה לא אתה. אם אתה היית חושב, שהאני שלך הוא משהו שהוא לא אתה, אז גם לא אכפת לך מה קורה איתו. כן, אבל אני יותר מה שקשה לי, כי אם אני בוחר את זה באמת, אז איך אני מרגיש רע עם זה? זה מה שקשה לי יותר. אני אומר, מה שאני קשה לי יותר בעניין, זה אם אני בחרתי באמת, אז איך רע לי עם זה? בוחר. אם אני בוחר... כי אתה גם בוחר לשכוח שאתה בוחר את זה. זה עוד יותר שיגעוני בעיניי. תיקח בספר להיות בסדר. מה כתוב בספר להיות אלוהים על הכריכה מאחורה? מה כתוב? אלוהים משתגע וחושב שהוא עבד, ועכשיו הוא עושה תהליך הפוך, להיזכר שהוא מלך. לא יכול להיות שהשתגעת, לא יכול להיות שזה לא הגיוני כי באמת השתגעת. למרות שזה יהיה יותר הגיוני לומר שהשתגעת. זה הגיוני. כשאתה כל כך מתוסבך, כבר עדיף להגיד כנראה שהשתגעתי. כי אם זה היגיון, הלך עליך. הוא מסיר אחריות. הוא מסיר אחריות. תתבגרו. למה? כי הוא כופר באלוהים. להפך, אני חושב שזה בא כביכול מהאמונה. נכון, נכון. את לא שמעת שסיפרתי להם קודם, שאתה מישהי, שרצתה שאני אשכנע אותה שאין אלוהים כדי שהיא תתחיל לקחת אחריות. טוב, הבנו, אתה הבנת אדוני? עכשיו מה יקרה אם אתה תחליט להסיר מעצמך אחריות? זה גם בסדר, בתנאי שאתה מאשים רק את המציאות. זאת אומרת, אתה אומר למה רע לי? כי המציאות לא בסדר. וזה לא תלוי בי בשום צורה שהיא.
אבל אם זה לא תלוי בך בשום צורה שהיא, וזה לא תלוי ברצון שלך, והרצון שלך לא תלוי בך, אז הוא כבר לא שלך, אז גם כן אין שום בעיה. טוב, מה אתה עושה מחר? אני מחר... יש לך כמה משימות. קוראים לאנשים אחרים, אני מסתכל בתוך עצמי, למה אני מאשים? למה אני לא רוצה את זה? כאילו, למה אני לא רוצה את זה? לא את הצורות, כאילו, דוגמה. למה אתה רוצה? למה אני לא רוצה... הוא לא משלם לי. הוא לא משלם לי. למה אני לא רוצה את התחושה הזאת שהוא לא משלם לי? לא, התחושה זה כבר תוצאה. לא, למה אני לא רוצה... לא, התחושה זה אני גם אומר את זה, התחושה כבר תוצאה. למה אני לא רוצה שהוא לא משלם לי במלכתחיל? למה אתה לא רוצה שהוא לא משלם לי? למה זה מפריע לי? אז אני אגיד לעצמי, הרי אני עובד בשביל כסף. מה מפריע לי שאני צריך? מי החליט שאתה עובד בשביל כסף? אתה. תחליט שאתה לא עובד בשביל כסף. אדם הרי חשבתי, עוד מיך אני שופע לך? אל תשמע, בבקשה. יש לי, כאילו, יש לי קצת. אני אומר לעצמי, תקשיב, מה?